יודעים מי הביא את זה? ברק וגדעון הביאו את זה, הם הביאו את הארוחה בגרמניה הם ישר חשבו עלינו אנחנו אוהבים משאיות וטרקטורים וצעצועים זה חזק מדי אז אל תלחצי על הכפתור האדום וזהו לא צריך לחוץ, לא לחוץ לחץ אם זה עדיין רץ? יש נקודה אדומה על המסך? כן אז תשאירי את זה ככה, תכווני אליו אל תלחצי על הכפתור האדום אתה תפתח את רואה את בנייה? כן לא את בנייה, תראי את המסעית עכשיו אני רואה יפה מאוד, זה חמודים אתם יש נקודה אדומה מעל הראש של, מעל המסעית? אל תגיד כלום, זהו. לא רואה? ניתן לראות אותם. אלה, תסתכלי תמיד על המסך. שתמיד האנשים יראו... שתמיד האנשים יראו את המסעית. אתה יכול להסביר עליהם מה אתה רואה. תסביר על הגלגלים. איך היא מתפרקת לשני חלקים. אלה, את דימאית, את מסתכלת דרך המצלמה ואת רואה מה רואים טוב יותר או לא. את יכולה להגיד לבנייה, בנייה, הנה, בדיוק. את יכולה להגיד לו, האור לא טוב עליך. את יכולה להגיד לו, תקרב, בואו תרחיק מן את המצלמה. כל הכבוד. ואם את לא רואה טוב, תתקרבי עם המצלמה, לא לפנים של בנייה, למצלמה. איך הוא מרכיב? יפה מאוד. רואים לו את היד ואת הנעליים ורגל קודם רואים לא רע מה? הוא צריך לבדוק זה גם נראית מעניין אותה דווקא מה זה קשה לי צריך לבדוק עם הרופא עובד רק יום ראשון אני רואה תראה, אני לא יודע מה אני אספיק לך מוציא שבת הפנים שלי? לא אבל אותך, אותך, אותך אתה יכול לעשות מה שמוצא שבא? אחרי זה בגוף שלך במספה לא נורא כלום רק תמצאת את השבא ואת הידיים שלך עכשיו גם אותך גם את הפנים? לא איזה אגרס מה אתה עושה? בנייה, מה אתה עושה? מרקיד אני... קטן אני רואה את המסעית אני רואה גם את הנעל את הרגל שלי תביאו עוד מסעיות, בנייה לך עם האלה, האלה תקביע אחרי בנייה ותראי איך הוא הגעת מסעיות האלה, תקביע אחריו תגבי אחריו! לא, אז תעזבי את המצלמה, תעזבי את המצלמה! לא! אז תעזבי אחריו, תגבי אחריו! תגבי אחריו! תגבי אחריו! נשים אותו כאן? לא, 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 תקחי את המצלמה, תגבי אחרי הרגליים שלו! יש אור אדום עדיין? זה את כולם נצלם.
מה אתה עושה? כן, בצלם. מה, מה אתה עושה? עושה שוב. המשאית הכי... לא, מה אתה? זה זה. אבל הלילה זה יהיה בעייתי. המשאית הכי גדולה זה... זה הכי. זה הכי, זאת שבנת. זה... בוא נראה את בועז. לא, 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 לא לראות בועז, אלא רק לראות את הצעצועים. צעצועים. בוא נראה את בועז. זה המכונית הכי גדולה. כן. אני מצלמת את ה... זאת ש... אתה מצא עכשיו. זאת. אחד בריא שעוד שקטן, אחד בצע הגדול ותוך קצת. יש כפיות ומזרק? יש כפיות ומזרק. כפים, סטרילים. יש להם מצעים שם? כן.